יש אנשים שכשעובר עליהם קשיים, נכון שבטבע שלנו זה להישבר, אבל יש כאלה שזוכים לקחת את הקשיים האלה ולהפוך אותם למקפצה, להפוך אותם לשגשוג, וידגו לרוב כמו הדגים שחיים בתוך המים. יש אנשים שכשנופלים לתאוות, אז זה שובר אותם, די, למה? למה יש לי כל כך הרבה תאוות? למה יש לי כל כך הרבה רצונות גשמיים? איזה מגושם אני? והם נופלים מזה, כואב להם הלב. אבל הבעל שם טוב מלמד אותנו שאדם יכול לקחת את התאוות, ואדרבה, לעלות. אבא, תזכה אותי ללמוד מהתאוות שיש לי, שככה אזכה לאהוב אותך. או אם הוא נפל, אבא תזכה אותי ללמוד מהתאוות שיש לי, מהנפילות, שזה אני, שזה אני בלעדיך, תרחם עליי. ואז עוד הפעם מהתאוות האלה הוא מתרומם, כי הוא הגיע מהם לענווה ושפלות. זה וידגו לרוב, אתה אתה מתרבה מהמים. זה עוד מגדל אותך, זה מפרה ומרבה אותך. זה זה ברכה הכי גדולה שיש, שהקשיים רק ירימו אתכם. לברוח מקשיים לא שייך. כן. כשאני מברך זוג, להגיד להם, שתיר, שתחיו באושר ואושר עד מאה ועשרים, זה בדיחה. זה בדיחה. איזה אושר ואושר עד מאה ועשרים? מי לא עובר קשיים עד מאה ועשרים? יש קשיים בדרך, לא רק אושר ואושר. נכון, איך הסיפורים אומרים? והם חיו באושר ואושר. זה לא עובד ככה. עד היום הזה, הם עדיין חיים עד היום הזה. זה באגדות. במציאות אנחנו יודעים שהחיים הם מורכבים, הם לא כאלה חלקים. אז מה אם כן הברכה הגדולה? שתזכו בתוך כל המעברים שלכם רק לצמוח ולגדול ולחיות יותר ויותר בצורה נכונה. שהקשיים ירימו אתכם. שהמעברים ירוממו אתכם, זה, זוהי הברכה הכי גדולה. שגם כשאתם תגיעו למקומות חשוכים, נסתרים, שאדרבה, תצמחו מזה, תגדלו מזה, תתחזקו מהחושך, כי ישב בחושך השם אורלי